שלום לכולם, כאן אילי אמן מהערוץ I am Gaming. היום אני אראה לכם איך לחבר קונטרולר של פלייסטיישן 4 למחשב. אתם רואים את זה ביוטיוב, הולכים לסרטון השני, הולכים לדיסקריפשן, לוחצים על הקישור. כאן אתם הולכים גם לדיסקריפשן, לוחצים על הקישור הראשון, ה-DS4 Download. אתם יורדים הכי למטה, מורידים את האחרון, את הגרסה DS4 טול 1.2.2.zip, לוחצים על זה, זה מתחיל להוריד לכם. אני כבר הורדתי, אז אני אוריד שוב. אתם הולכים לאפשרות הראשונה, Virtual Bus Driver, יורדים ל-scpdriver.exe. לא לכולם יהיה רשום את ה.exe, אז תדעו שזה פשוט אחד מעל האחרון. עכשיו זה העביר אתכם לאיזה מסך, תחצו כן. להוסיף install, X, חוזרים אחורה, הולכים להכיל למטה. וזה אומר שזה עובד שזה ככה, הנה found controller. ואם אתם רוצים לדעת בוודאות שזה עובד, לכו ל-options ותשנו את הצבע שלו לצבע שאתם רוצים, הוא יכול להיות כל צבע כמעט אפשרי. לוחצים set לראות אם זה עובד. אם זה הצבע שרציתם תלחצו save וזה שומר לכם, מתחילים לשחק מה שבא לכם. אז אני מקווה שנהנתם ומקווה שזה עבד לכם. תרשמו לי בתגובות, אין סיבה שזה לא יעבוד, ואל תשכחו לייק ותגובה וסאבסקרייב. אז יאללה ביי.